אל תספרו לי שאין כוח. בעולם יש כוח. כוח של תורה זה כוח אימים. אימים, אימים, אימים. היה פעם, אחד אומר, אין לי כוח. לנו יש כוח! לעם ישראל היה כוח להילחם במצרים. אני שואל אתכם, רבותיי, חמולה של העבדים שכלואים שם 210 שנים, מול האדונים שלהם, שמהטבע אתה רק רואה את האדון, אתה מת. מהפחד, בלי שהוא יהיה עם כלום ביד. וכל אחד סוס כזה, ואתה עבד, כולך מפורק, זה בלי יד, זה בלי עין, זה בלי רגל. הוא בא לאדון שלו, אומר לו, דיר בלק, אני אקרא אותך. זה תן לך אחד מפיל אותך. מה זה השטויות האלה? איך עם ישראל הצליחו? השם נלחם להם במצרים. עם ישראל נלחמו. אתה מאמין שאתה עושה משהו? באמת, רבותיי, אני שואל אתכם, אנחנו עושים משהו? וואלה, הבן אדם בא לחבר שלו הבית, אומר לו, וואלה, איזה ביל, הבן פורת יוסף, חמסה עליך. מי בנה את זה? החוק. החוק שעוד מעט יהיה מחוק. איך? עשר אצבעות לי יש, כל דבר יודעות. החוק. לא, אני תותח. אתה גבתן? אתה עשית? הוא עשה. וזכרת כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. דיר בלק. ולא תאמר כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. תזכור מי עושה. רבותיי, מי שחי ככה, קל לו. כשהוא עושה, הוא יודע שהוא לא עושה. וכשהוא רואה משהו גדול, הוא לא נבהל, כי הוא יודע שבמילא לא אני עושה, כי הוא עושה. אז הכל קל. כל הצהרות מתחילות שאתה מאמין בעצמך שאני עושה. בין אם זה בעבודת השם, בין אם זה בעולם הזה, מה שאתם רוצים. כל דבר. אני לא מסוגל לכלום. אתם יודעים, אתם זוכרים את הסיפור על איגור? סיפור מדהים. איגור. מה היה עם איגור? רבותיי, הגיע לארץ ישראל איגור וסוויטלנה. נשואים היו גרים ביחד ברוסיה שנים. הגיעו לארץ ישראל, רבותיי, תקשיבו לסיפור מזעזע. הגיעו לארץ ישראל. חיו פה יחד, איגור מת. זה היה מת מצווה. אין לו קוברים. אין. הוא והיא בארץ. זה מת מצווה. כולם צריכים לבוא להלוויה. רבותיי, מי לא הגיע להלוויה? רבנים, צדיקים, אדמו"רים, מת מצווה. הלוויה ענקית. אשתו של איגור, סבטלנה, אומרת, כבוד הרב, תגיד קצת, אספד בשביל איגור. מה אני אספיק את איגור? איגור, רוסי, מה אני מכיר אותי איגור? מה אני אגיד עליו? איגור שותר בוודקה. מה אני אגיד? מה אני אספיד אותו? לא מכיר אותו. אמרה להם, טוב, אם אתם לא מספיד, אני מספיד. היא קמה, והתחילה לדבר. היא אמרה ככה, רבותיי, תקשיבו, כל הרבנים קיבלו צמרמורת, אישה מספידה, רצו לברוח, אבל פתאום הם נעצרו. מה היא תגיד? הוא היה חבר בקגבי, מה היא תגיד? הוא שתה וודקה, מה היא תגיד? היא אומרת, איגור, איגור! אין לך בנים! אין מישהו שמכיר אותך! אבל הקדוש ברוך הוא ואני מכירים אותך. ואני אגיד לכולם למה אין לך בנים גם. אף אחד לא מבין למה עמדת בלי בנים. ואני אגלה להם. היינו גרים ברוסיה. רבותיי, היא אומרת את זה בהלוויה. הייתי נשואה לך 30 שנה. ולא נגעת בי אפילו פעם אחת בתור בעל נשוי. כי לא היה שם מקווה. שמעתם על זה? ואני יודעת למה אין לך ילדים. וזה האספקט שלי בשבילך. עכשיו תבינו מי זה איגו. כולם התעלפו. בן אדם עמד בניסיון יותר מיוסף הצדיק ויותר מפלטי בן לייש ויותר ממישה כמו כל מי שהגמרה מביאה יותר מבועז, כולם 30 שנה, הוא ברוסיה, אין מקווה, הוא לא עם אשתו ויש אנשים שלא שומרים טהרת משפחה שיש לו מקווה גם מתחת לאף יבוא איגור בשמיים וימשור לך את הגורגרת יגיד לך חתיכת מחרבת, אני 30 שנה ואתה מחרבת כמוך לא שומר טהרת משפחה תבוא סבטלנה לאישה ותתפוס אותה מהגורגרת ותגיד להם חרבתה שכמוך. אני 30 שנה! לא רבתי עם בעלי, הוא לא נגע בי כאילו המקווה ואת תתביישי לה. איך את מסוגלת להתנהג בצורה כזאת, אישה יהודיה? להגיע לרמה כזאת של זלזול בטהרת משפחה שעליו נאמר קראת, את משוגעת? איך זה יכול להיות?